טוב, מה קורה חברים? עכשיו אנחנו צריכים לדק חדש שהכנתי לו, זה הנה זה כל ההפרעות שלו. אני רוצה את החדש לצערי לא מספיקים רק שיש הייתי עושה אותו בסרטון אחוז משחקים בגלובל וכזה עליתי מעלה בגביעים וירדתי. מה אני עושה לזה? זה כאן שתקלו לעשי של 2258 גביעים. זה לא הדק שלי, זה הדק שאני קצת כתה עכשיו דק של חבר. זה הדק שלו. פאשו אני אני רוצה שאנחנו ננצח. יאללה, בוא נתחיל במשחק. ורואה שירים. נו. Something switch. אנחנו מובילים 1-0 וגם בגלל שהוא פועל דבר מכל זה. פוש ענקי. רגע, מורידים את הבניין הזה. הבניין עומד לרדת, הבניין עומד לרדת, זה 2-0 להגיע? כן. 2-0, אין לנו מה להגן. אין לנו מה לעשות. אם אתה עושה לנו את הבניין, בואו לא עושה לנו את הבניין. זה בכלל לא טוב. אנחנו לא נצא את הבניין. הוא משלש אותנו. טוב, נראה לי נשלש על פליי טאוזה אנחנו ניגע בבלגז די קצר פה גולדן צ'סט, זה ממש לא טוב. אנחנו יש לי הפתעה עוד 14 משחקים. אני הולך לקבל את הג'יינט צ'סט. אני הרסתי את זה בסרטון, נכנסתי לעוד קרב, נעשה עוד קרב. נראה לי, אתם רוצים שאני אעשה עוד קרב? יאללה, נעשה עוד קרב בשבילכם. שפויזן באמת לא משהו, הפויזן היה כאילו נראה לנו בבניין. הוא טוב, תקשיבו לי. עכשיו אנחנו מפסידים, אבל זה המעולה שעושה לנו. עכשיו אין לנו מה לעשות. יצאנו נגד איזה משהו טוב ולא ככה בכלל. לי הורידו לי ילדר בקלן. טוב, כשאנחנו עושים את זה, אבל זה אליקסון. טוב, אנחנו נצא לו בפוש.
פויזן פה דווקא. באמת לרדת חברים. אני מנסה באמת לרדת חברים. אני אספר פיידר. אני כשאני זה יעזור משהו. לא, אבל נראה לי הקניין הזה יורד. זהו, הקניין הזה ירד. אני כזה כי זה ילד ברברים. בסדר, לא טוב. טוב, כשאני לא טוב. אני נצח קודם, האם אנחנו נוריד? האם אנחנו מורידים בהתקפה הזאת? אני אוהב לשים מגרייר עכשיו אין לו מה להגן. לא, איזה באסה. טוב, תשמע, יש! ניצחנו את 2 משחקים שעשינו היום. ניצחנו עכשיו את הדבר הזה. עכשיו עשיתי את צ'סט. יש פה ארנה שווה, חבל שירדתי ממנה, אבל אני עומד לחזור. טוב, אז ביי חברים, ונתראה בסרטון הבא.